טוב, ערב טוב לכל הנוכחים. אנחנו נכנסנו עכשיו לשידור חי שיחת צוות תקנון. משתתפים לפי הסדר ממני ושמאלה, יואב ליפשיץ, גיא ג'אנה, אוס כהן ואורלי, בשאיפה שטל להצטרף אלינו בקרוב. התחלנו, עמוס, השידור שלך. תודה. אנחנו מדברים היום על סעיף 5 בתקנון, שעוסק בתהליך הגשת הצעות, דיונים וקבלת החלטות. הסעיף הזה כבר נדון מספר פעמים, ובעצם הוא מוכן להצבעה. יש שתי גרסאות של הסעיף הזה, אחת שעובדה על ידי צוות תקנון, ואחת פרטית של, איך קוראים לו? מה לי השם שלו? אורי? אורי פאפקו? אורי פאפקו. אורי פאפקו. ואנחנו כרגע רוצים לסכם את התהליך, איך בדיוק מעלים את זה לאתר, זו פעם ראשונה שמשתמש בדילים, להצבעה, הדילים בגרסה החדשה הזאת, ואיך בדיוק יהיה התהליך, ולכן הצטרפו אלינו גם, תגברו את הצוות הזאת, הצוות הזה גם אנשים ש... אורלי ששייכת לצוות תקשורת. וזהו, מי רוצה להציע איך אנחנו מטפלים בזה? באופן עקרוני אנחנו צריכים להתקדם פחות או יותר לפי אותו נועל שאנחנו כתבנו. אמנם הוא לא אושר, אבל נשתדל את העקרונות שלו ואת התהליך שבו מוצע לממש. אני נזכרתי באיזה משהו שכבר עכשיו. סעיף 5 גם כמובן קשור לסעיף 10, שזה הסעיף של צוות ההצבעות. השאלה אם להעלות אותם מבחינתנו, מבחינת צוות תקנון ביחד, כי אצל אורי אין צוות כזה, אז זה לא רלוונטי. אני לא חושב, צוות הצבעות נעלה אותו, זה לא בדיוק שייך, זה אמנם טיפה אולי מבהיר את זה, אבל אנחנו לא נערבב מין בשאינו מינו. בואו נדבר, קודם כל נהרוג פרה ונמשיך הלאה. אני מציע, עמוס, שתשתף מסך עם הצעת חוק, ולאורלי ולדינה יש כבר את המסמכים, הם קיבלו את המסמכים, אורלי ודינה? כן, כן. זהו, שגם דינה מתגברת פה, והיא מצוות תקשורת וצוות חזון. אז אני מציע שאורלי ודינה יקבלו את המסמך אליהם גם כן, וגם שתשתף את המסך ונעבור על הצעת חוק, שתסביר אותה לאורלי ודינה. שתסביר אותה לאורלי. לא, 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 אנחנו לא נתחיל לעבור על הצעת חוק עכשיו. היא ארוכה והיא מסובכת, לא נעבור עליה עכשיו. יש בה את כל השלבים, מי שירצה יוכל לקרוא. אנחנו רוצים לדבר כרגע איך אנחנו מעלים אותה להצבעה, איך משתפים בדיון עליה את הציבור, ואיך מקיימים את התהליך הזה של ההצבעה. מי עושה מה? אז הנה, יש פה שתי לקוחות, אסביר להם מה זה הצעת חוק הזו שתעבור. אתה צריך להעלות אותם, אנחנו צריכים שזה יהיה מעניין. בסדר, אז אני... בשביל שזה יהיה מעניין, כאילו, את יודע, יש פה את אורלי ואת דינה. אורלי ודינה, אני מניח שהצעת חוק הזאת ילתה איזה 5 פעמים כבר להערות בקבוצה. אבל לקרוא את הסעיף הזה, כאילו, הן צריכות להבין מה זה הסעיף הזה, ואני מאוד חושב שנחות שנעבור על הסעיף. במהירות אפילו. אני אעבור על הכותרות שלו, אף על פי שאנחנו לא התכוונו לזה, אבל בתהליך הזה של הגשת הצעות, יש... שלב מקדים, שבו אנחנו מדברים על רעיון, מישהו יש לו רעיון, איך הוא מגלגל אותו, איך הוא הופכים את זה להצעה. אחר כך יש תהליך, יש אחר כך שלב של פרסום, צוות הצבעות שהוא גוף שאמור לעשות סדר בתהליכים האלה, לוודא, לא להיכנס לתכנים לעומק, אבל לפחות לפקח על התקינות של ההצעות ועל השלמות שלהם. או שלמות זה אולי מוגזם, אבל התקינות שלהם לפחות דואג להעלות את ההצעה, להפיץ אותה לאנשים להערות. יש אחר כך תהליך שבו הם מקבלים הערות ומשפרים את ההצעה, תהליך שמוגדר בזמן מסוים, מתוחם בזמן, ואז יש תהליך של הצבעה, במידה ויש... יותר מההצעה אחת, אז צריכים לעשות איזה מין הצבעה בין שתי הצעות, או בין יותר משתי הצעות. זה בגדול
בתהליך. כשזה נגמר, מפרסמים את התוצאות באתר, וכמובן מפרסמים את השמות של האנשים שהם הציעו את ההצעה עוד מההתחלה. זה בגדול התהליך. אורלי, הבנת? אמיתי. הבנתי, כן, אבל לא הבנתי מה הדילמה. כלומר... כאילו, מה... אין דילמה. עכשיו אנחנו צריכים פשוט, פחות או יותר, לפי התהליך הזה, להחליט מתי אנחנו מעלים את זה, איך אנחנו מעלים את זה, איפה אנחנו מפרסמים את זה, לכמה זמן אנחנו נותנים להערות, ומתי אנחנו ממשיכים הלאה. עושים את ההצבעה. ההצבעה כמובן תהיה רק על ידי מי ששילם דמי חבר. קודם כל, אם תרשו לי, עמוס, אם תרשה לי. א' כל, אני עושה לכם עכשיו שיתוף מסך, בייחוד לכל מי שלא מכיר. אתם רואים את המסך? כן. כן. אוקיי. אז שימו לב, חמש. כן, חמש. אז זה, אנחנו, זה מה שיעלה היום להצבעה. פרק חמש. אם אני זוכר נכון, בעצם... כל מה שעמוס אמר עכשיו, מתי וזה וזה, כבר כתוב לנו פה. לא, חלק הוא בפריבילגיה של צוות הצבעות להחליט. מה? הזמנים? הזמנים, כן. טוב, בסדר. אבל חסר אנחנו לנו... אנחנו נמצאים בסעיף 5-8, כולם, תסתכלו. למעשה, כן, 5-8. כן, ויש לנו שתי הצעות. נכון, ו-5-9 אומר שהצוות הצבעות, לאחר התייעצות עם הצוות המקצועי, זאת אומרת, צוות תקנון במקרה הזה, הזמן היא תעלה לבחינה ועיון, כלומר, לעיון חברי האספה הכללית, שאז הם יוכלו להציע את... כן. טוב, אחרי שהתאפסתם אני מפסיק את, את השיתוף מסך, כי אני צריך לעבור הלאה. לא, לא, זה טוב, זה טוב שאתה משתף מסך, ככה רואים את זה גם בבתים. אני, מישהו רוצה להציע, אני בעד פשוט להחליט שאנחנו מעלים את זה ולהעלות את זה, את שתי ההצעות, עם הסבר קצר לפני ההצעות האלה. אני לא יודע בדיוק מי מכניס את זה לדליב, זה גיא, אתה מכניס את זה או טל מכניס את זה לדליב? עמוס, אורלי ודינה פה, כאילו, תראה, אנחנו צריכים להקים צוות הצבעות, כלומר, כרגע אין צוות הצבעות בעצם. נכון, אנחנו נהיה צוות הצבעות לצורך. לא, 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 לא. לא, לא, לא אנחנו. לא, לא, אתמול קבענו, אתמול קבענו, שצוות הצבעות, לצורך העניין הזה, זה טל ואורלי. חבר'ה, מה קרה לכם? ודינה, אני מבין שהצטרפה אליהם. את זה אני לא יודע. כן, עדיף שיהיה שלוש, לא? אוקיי, דינה, בסדר? אם אני אוכל לעזור ואני אדע במה, אז אני אשמח להצטרף. מה, צוות הצבעות צריך לקבוע מסגרת הזמן, זה כל מה שיש לו לעשות. מה, רגע, אני אמורה להצביע? לא, לא. אז מה העניין? צוות הצבעות, התפקיד שלו בכל הסיפור הוא קטן מאוד, זה להגדיר לכמה זמן אנחנו פותחים את ההצעה הזאת לקבל הערות, ובעצם בזה הוא גמר את תפקידו. כן, אבל אני צריכה לשקול את הדברים שעומדים סביב זה. אני לא סתם עקבע שרירותית איזשהו משך זמן, אני צריכה להבין את הדברים לעומקם. נכון מאוד. אין בעיה. עמוס, ההצעה הזאת שאנחנו מדברים עליה, שלך יצא מהאף, רוב הציבור אפילו לא מבין על מה מדברים פה. עכשיו, אם זה לא מלהיב, זה כאילו אנחנו לא מלהיבים. ואני חושב שהדבר הזה, העמוד וחצי שיש פה, שנכתבו פה בדם, יזע ודמעות, הם מאוד מלהיבים, הם מאוד מעניינים. ואם צוות תקשורת שנמצא עכשיו, אורלי ואני ודינה, אני מבין את המהות של זה. אבל הייתי רוצה לראות איך אתה מסביר לאורלי ודינה את המהות, שהבינו מה זה הדבר, העמוד וחצי האלה שיכולים לקבוע כל כך הרבה.
כאילו, אורלי ודינה, אתן מבינות שזה בעצם הדרך לקבוע את כל המצע שלנו? את כל התכנים שאנחנו כותבים במפלגה? כן, אני מתחילה להבין שבעצם זה הצעדים הפנימיים של כל התרחשות שתקרה, ממש כותבים את הצעד צעד, ומה הנהלים כלפי כל דבר. הרשו לי להגדיר את זה יותר מדויק. תקנון זה למעשה מצד אחד אפשר לראות את זה כספר ההוראות, מצד שני אפשר להגדיר את זה כספר החוקים, והוא מגדיר את כל ההתנהלות המפלגה והתנועה כמו סוג של אבני דרך, או כמו שאמרתי קודם, הוראות. שמים את הכל, זה גם סוג של חוקים, שהם סוג של חוקי ברזל, אבל אצלנו הם פחות, הם יותר גמישים. כל ההתנהל, אני ארחיב עוד טיפה, כשאנחנו הולכים ורושמים מפלגה אצל רשם מפלגות, אז אחת הדרישות שהמפלגה תהיה לה תקנון, כי בלי תקנון אין אישור באופן כללי. אז זה מבחינת החוק. ושוב אני אומר, אתם יכולים לי, אם תקראו על הכל, תראו שזה בעצם הוראות ותקנות של התנהלות המפלגה בכל נושא ועניין. רגע, דרור, תרשה לי רגע לפקס. תרשה לי רגע לפקס. אני מבקש שהדיון הזה לא יהפוך פה להרצאות. אנחנו צריכים פה לסגור את התהליך, איך אנחנו מריצים את העניין הזה לדיון ולהצבעה. ובואו נגמור, זה דבר שצריך להיגמר בחמש דקות, או עשר דקות. בסדר, עמוס, אבל נכנס, עמוס. יש אותנו עכשיו תהיו אנשים שלא בדיוק יודעים מה זה, צריך להסביר להם את זה. בשתי דקות, להסביר להם את זה. אני חושב שאנשים כולם יודעים מה זה תקנון, תקנון זה לא אנחנו... לא ממש, עמוס, אתה בכלל לא יודעים ולא מבינים מה זה אומר, ואתה מוכר את זה רע, כי תקנון זה דבר מעניין. אז אני מבקש, כאילו, דרור מסביר, כאילו, זה חשוב ההסבר הזה וההבנה הזאת, כאילו, זה הספר הפעלה של המפלגה. ואת יודע, אם אתה לא מצליח להסביר לצוות תקשורת, צוות תקשורת לא יסביר בכלל על העולם מה זה אומר. אז אף אחד לא יתייחס לעמוד הזה. צוות תקשורת יודע מצוין מה זה. נו, בשתי דקות האלו כבר היה מסיים את ההסבר, אם היית נותן לו לדבר. לא, אבל כאן כל הדיון, כל אחד כאן... אנחנו צריכים לסכם על מה מדברים, חבר'ה, מתחילים לדבר, כל אחד מושך לכיוון אחר. אנחנו רוצים לדבר היום על איך אנחנו מעלים את זה ומטפלים בזה בשביל שזה יעבור את התהליך. אוקיי, בוא ניתן עמוס, כדי שדינה תחליט, היא אמרה שהיא צריכה להבין מה זה. תן לו שתי דקות להסביר. אתה רוצה שדינה תחליט בלי להבין? לא, אני רוצה שאחר כך גיא יסביר לדינה בדיוק מה שהיא לא הבינה. לא, עמוס, אני לא נמצא פה. עמוס, מצטער. אז אורלי או אני אסביר לדינה. אין בעיה, לא הופכים את זה לשיעור לדינה עכשיו, את הדיון הזה. עמוס, סליחה, קטעת אותי בדיוק לפני שאמרתי בדיוק על מה אנחנו מדברים היום. לפני שהסביר, רציתי להסביר... זה שידור חי, כן. חבר'ה, אתה לא צריך להגיד על מה אנחנו מדברים היום. אז זה אני אמרתי כבר. אבל אני חושב הסבר, מה? חבר'ה, מי מגדיר מתי, לכמה זמן מעלים את זה? הצוות של תקשורת? עם טל? אני בתור אחד מצוות תקשורת, אני לא חושב שהצוות תקשורת יכול לעשות כרגע את הפעולה. לא, יש, הגדרנו לפני חמש דקות מטל, אורלי ודינה, צוות הצבעות אד אוק. אוקיי, בסדר. הם החליטו לכמה זמן. מתי אנחנו יכולים להעלות את זה? שנייה, וגם צריכים להבין שהם מחליטים לכמה זמן זה עולה לדיון, ואחרי זה כמה זמן ההצבעה גם. כן. בסדר. אני חושב שהדיון גם צריך להיות, זה מה זה עושה לנו מבחינת מי אנחנו ומה אנחנו, מה זה עושה לנו בעצם הדיון על זה. והשיח על זה, ואני, אורלי ודינה לא יוכלו להריץ משהו החוצה, אם באמת לא יבינו על מה מדובר ונקטע את השיחה הזאת כל הזמן, אני חושב שאורלי ודינה ממש חייבות להבין גם את הלך רוח שהיה פה. ואני יודע שזה מעכב עמוס, אבל זה מאוד חשוב. טוב, תסביר להם מה זה. אני, חבר'ה, אני התעייפתי עם הדבר הזה. תסביר להם מה זה.
דרור, אתה יכול בבקשה להמשיך בהסבר? כן, שנייה אחת. אוקיי. בעיקרון, אני מקווה שהבנתם פחות או יותר מה התקנון, מה הגדרתו ומה כוונתו. אוקיי? אז הבנתם בקטנה? אני הבנתי. דינה? כן, דרור, היית מאוד ברור, תודה רבה. ועמוס, אני ממש איך הלאה, בסדר? תודה. זה ייקח פחות מדקה. אוקיי, מה שאנחנו רוצים להעלות להצבעה, זה את פרק 5, בלבד תהליך הגשת הצעות, דיונים וקבלת החלטות. כי זה הפרק אחריו, אחרי שזה יאושר, אנחנו נתחיל להעלות הצבעות, הצעות והצבעות באספה הכללית. יש לנו בקנה עוד כמה לכל הצוותים, אני מניח. אוקיי? רק הפרק הזה עולה להצבעה. מה שאנחנו נעשה בקטנה, אנחנו נעתיק אותו, נבודד אותו, למסמך אחד, בלי כל ההערות, והקישור שזה יועלה לדליב, כי אי אפשר לעלות בדליב את כל הדבר הזה, זה משובש היום ונורא, לפי דעתי. בסדר? בסדר. אני רוצה להוסיף על זה כמה דברים להסביר לדינה ולאורלי, אם אפשר. כן. אורלי, אתם ראיתם את האתר, נכון? את האתר, כן. השתקלתם על האתר. כן. המצע שלנו והחזון שלנו הם ריקים. אין לנו שום הצעה, שום דבר שבעצם מושר. כאילו היה לנו תהליך שבו אנחנו מאשרים הצעות ודברים שעולים בסופו של דבר, בתהליך מסודר, בסופו של דבר, ואומרים, מאחורי זה אנחנו עומדים. המטרה של העמוד וחצי האלה זה לאפשר לכולם בעצם להתחיל לכתוב את כל המצע שלנו ולמלא את האתר. זאת אומרת שכל פעם שתהיה הצעה, היא תעבור את התהליך הזה שכתוב במסמך פה. זאת אומרת שאם תעלה בנושא האנרגיה הצעה, אז היא תצטרך לעבור את התהליך שנמצא פה. עם ההצבעות, עם ההצעות, עם הלחקות. ולכן התהליך הזה, כולם צריכים להבין אותו וללמוד אותו, איך זה עובד. כלומר, אנשים, אנחנו רוצים להזמין אנשים להציע הצעות בהמשך. אז חשוב מאוד ללמוד את התהליך שקורה בסעיף 5 הזה וללמד את כולם. כלומר, איך מגישים הצעה, איך מפרסמים הצעה, איך ההצבעה מתבצעת, כמה שלבים יש בהצבעות. וזה דבר שנצטרך לעשות על זה סרטון גם בהמשך. בסדר, אז מאוד מאוד חשוב להבין את הסעיף הזה, לקרוא אותו ולהבין בעצם איך התהליך מתבצע. אז זה רק עמוד וחצי. נכון. והייתי מציע מאוד לקרוא אותו ולהבין כאילו את ההשלכות לעומק. זה הצעות דרך אגב. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי. אז בואו נתקדם. אני רק מגבי הפורמט, אם מעלים את זה בגוגל דוקס, צריך לעשות את זה באפשרות של להוסיף הערות, ולא לשנות את הטקסטים. כן? זה פרט טכני. כן, כן, פרט טכני, אבל חשוב. אנחנו נעזור להם בקטע הזה, כיוון שאנחנו כבר יודעים איך לעשות את זה. עכשיו, השאלה הנוספת היא, איך... משלבים, איך מודיעים לכל חברי הקבוצה שלנו ולכל אנשים שהם לא חברים בקבוצה שלנו ומזמינים אותם לקחת חלק, כי מהניסיון שהיה לנו ואת הסעיף הזה כבר העלינו פעמיים להערות, בערך אחד בממוצע היה התייחס לעניין הזה, גם כן לא העמיק בזה, נוסיף איזה הערה או שתיים, כל היתר לא התייחסו לזה בכלל. שאלה, אם יש איזה דרך לשלב את האנשים בתהליך הזה ברצינות. רגע, עמוס, לפני זה דיברנו על על הקטע של צוות ההצבעות והתפקיד שלו. וזה נקטע באמצע, אז בואו נסגור קודם את זה. אחר כך ניכנס לכל המהלך של הפרסום והשיווק. סגרנו שיש צוות הצבעות אד-הוק, כמו שסוכם כבר. בסדר, אבל הן עוד לא מבינות את העניין. אז תסביר. אוקיי. אז דינה, אורלי, תסתכלו בבקשה במה שבכותרת פרסום ההצעה, זה קטעים 5.8, 5.9, 5.10. תרור, תשתף את המסך. טוב,
אומרת, הסתכלו שנייה אחת, רק שתיים או חמש, שש, באופן מסורתי יש לו תפקיד יותר מוקדם, והשלבים האלה בעצם בלי הצוות הצבאות, ועכשיו אנחנו מגיעים מפרסום ההצבעה, וזה שלך כבר. אוקיי, יואב צודק, תודה רבה. סעיף 5.2 אומר, צוות ההצבעות יקבע לאיזה צוות מקצועי מתאימה ההצעה, ויעביר אותה אליו, לא משמעותי לנו, כי זה ברור שזה צוות תקנון. כמה תהליכים שקשורים לצוות, למשל, סעיף 5.4, הצוות המקצועי יעלה את ההצעה לכל מי שמנוי להתראות בנושא הצוות. וואלה, מה זה? זה אני לא מבין. ההצעה תופיע במקום ציבורי? לא, את זה גם אני לא כל כך מבין, אבל... לא, יש בזה היגיון. בסדר. יש כמה שלבים, השלב הבא זה 5.5, חברי המפלגה יוכלו להעלות הצעות חלופיות, ההצעות ידונו ותועדפו מקצועי. כלומר, בשלב הראשוני זה עולה בוסר כמו שהוא, עם אפשרות לכתוב הערות בצד כמו שאתם רואות פה, ונתקדם הלאה לתפקיד צוות ההצעות, 5.6, צוות ההצבעות יאשר את פרסום ההצעה, במידה ומנוסחת באופן ברור, טה-טה-טה-טה-טה. יש פה קטע שמגיש הצעה שלו שזה לא מעשי לנו. אנחנו עוברים למה שהתחלנו מההתחלה, פרסום ההצעה. צוות ההצעה יכניס את זה למערכת הדלי ואפסים. אני שנייה אחת אקטע אותך עוד פעם, דרור. כן? בואו אולי שנייה נסגור את הסדר הזה, כי התחלנו לדבר בצהריים שחמש שבע, אולי קצת מבחינה לוגית פרסום ההצעה, אז שזה יהיה ברור. יואב, תשפר עמדה, אתה הולך ובא, ואתה לא נשמע ברור. אוקיי. תחזור עוד פעם, בבקשה. מה שאני אומר שהתחלנו, זאת אומרת, בעקבות הערה שלי בצהריים, שסעיף 5 צריכים להיות תחת פרסום ההצעה, זה גם שלבים בפרסום. כלומר, רק להעביר את התת כותרת הזאת שאני מסמן עכשיו, כן? אופס. אוקיי, בסדר, זה עניין טכני. אוקיי. אנחנו נתקדם, ברשותכם. עוד פעם, 500... תונה צבע את ההצבעות, כאן נכנס כבר התפקיד של צוות ההצבעות יותר מעשי מהבחינה הזאת של הפעם. צוות ההצבעות יכניס את ההצעה למערכת דלי ויפרסם בדואל. אז... בדואל התנועתי מפלגתי, במודעה קופצת, הכל כך... היותר קריטי מבחינתנו זה הצעה תעלה לפרק זמן שיקבע על ידי צוות ההצבעות. עם הצוות המקצועי לבחינה ועיון חברי האספה הכללית אשר יוכלו להציע ולשפר שיפורים ואו הסתייגויות. אז זה בדיוק הקטע שלנו עכשיו. לכמה זמן זה יהיה באוויר, זה שאנשים יוכלו לעיין ולהציע הערות. אנחנו מעלים במקביל שתי הצעות, כי יש לנו הצעה לא נגדית, אלא יותר משלימה, שילורי פופקו, ולמה, וזה חלק מהתהליך, שאם יש הצעות ממול, אז גם אין עולות להכרעת הציבור. מה שאני מציע... אם היא משלימה, אז בין מה יש לי לבחור? בוא נעשה איזה סינתזה... לא, לא, זאת הצעה מתחרה, זאת הצעה מתחרה. הצעה מתחרה? אם אתם רוצים, אני אעלה לכם את הקישור להצעה הזאת גם כן. ואנחנו מדברים כרגע על התהליך, זה פחות זה. ולכן ההצעה שלנו כרגע, הזה, אני מציע עכשיו, עכשיו ראשון תהיינה הצבעות, איזה הצעה רוצים על איזה הצעה רוצים ללכת? הצעת הצוות או הצעת אורי? טוב,
טוב, אני צריכה לראות את הצעת אורי בשביל... לא, דרור, דרור, זה לא התהליך שהוא, כפי שהוא כתוב, כן? שתי הערות, ההצעה גם שלנו וגם ההצעה המתחרה מועלות לדיון הציבור, ובסוף, בשלב של ההצבעה, שתי נולות לפי, ואז הולכים לפי הפרוטוקול שמה. אוקיי, בקיצור רק אחרי ששתיהן משופרות, כבר ששתיהן בשלב הסופי, אחרי הערות משופרות, רק אז הציבור מצביע מה הוא בוחר ביניהן. אוקיי, אוקיי. נולות לשיפור. חסר לנו את זה פה קצת, לא? לא, לא חסר, זה קיים, זה קיים. סליחה, אני אוסיף פה את פן מהטכנולוגיות, אני לא רואה דרך לעשות את זה עדיין ככה. זהו, שטל היה צריך להיות, והוא לא הגיע. אתה לא רואה דרך לעשות את מה, גיא? כלומר, התהליך הזה במערכת. איזה מהשלבים שלו? כלומר, אני מסתכל על השלב של דיון, כלומר, של הערות הציבור. המערכת עדיין לא עובד לעמוד של הקלנס. אנחנו יודעים. כרגע זה בלתי אפשרי. הערות יהיו בגוגל דוקס או בפתרון טכני אחר. כן, אבל אני רוצה לדעת, כאילו, אחד מהדברים שאנחנו צריכים להתכנס זה איך אנחנו עושים את הפלוג הטכנולוגי של הדבר הזה. כי הבנות יקחו את זה, לאן הם יעלו את זה אחרי זה? זה דיון טכני, אחרי זה. גיא, זה דיון טכני, יש לי גם רעיון איך לעשות את זה כרגע, אבל כרגע אנחנו מסבירים פה לדינה ואורלי את התהליך, שיהיה ברור פחות או יותר. לא, הדיון יהיה בגוגל דוקס, הדיון לא יכול להיות כרגע בדליט. בסדר, אוקיי. זהו, עוד פעם, אני רציתי להגיד את זה בפני טל, אבל טל לא הגיע, כי זה קטע שלו. גם לצוות ההצבעה, ההצבעות, לגבות את הצד הטכני. אבל הוא לא פה כרגע, לצערנו. אוקיי, אז מה שצריך לצוות את ההצבעות צריך לקבוע זה, עוד פעם אני חוזר, כמה זמן תעמודנה שתי הצעות לעיון והערות הציבור, לפני שזה יחזור להתכנסות וגיבוש למוצרים שיועלו להצבעה סופית. אתם מבינות? יש לנו פה שני שלבים. אני הבנתי, אבל עולה לי, זה תלוי גם מה הצעה, כאילו יש הצעות שאולי הן קצרות ועניינים שאפשר לעבור עליהן במהירות, ויכול להיות הצעה שהיא תהיה כמה עמודים לעבור עליהן. לכן כל הרגע. הצעה יש לה פרק זמן אחר, זה בדיוק העניין. אתן צריכות לקבוע במקרה הזה קצת. כמה זמן. אנחנו חושבים שאנחנו, אני חושב שאנחנו טועים פה קצת. למה? כי, רגע, אני מחפש פה את הצעת אורי, לא, צוות תקנון. כי אנחנו, הצעת אורי עומדת מול כל התקנון, ולא על הפרק הזה בלבד. זה מה שאורי רצה, זה מה שאורי רצה. שזה היה מול הפרק הזה? רק מול הפרק. רק מול הפרק הזה, אוקיי. בסדר. הוא הרי מה, הוא לא נוגע במוסדות המפלגה ולא יודע מה. בסדר. אורלי, לשאלה שלך, בשביל זה צוות הצבעות צריך לקבוע לכל הצעה שעולה את הפרק, יכול להיות יומיים ויכול להיות חודש, חודשיים אפילו, כן? לקבוע במקרה הזה מה הפרק הזמן, לא פרק זמן כללי. אוקיי. אתה נקטע לגמרי, יואב. אוקיי. טוב, חבר'ה, איך אנחנו מתקדמים? אתם רוצים עוד להסביר כל מיני דברים? השאלה... יש לנו בעיה מאוד גדולה. תראי, אני, לדעתי, פשוט לפרסם את זה, עם קישור לגוגל דוקס, לפרסם את זה בדף פייסבוק, באתר, האתר עוד לא כל כך פתוח, זה לא אפקטיבי לפרסם את זה שם.
ובמייל, לשלוח מייל לכולם. אני לא יודע אם יש טעם להכניס את זה גם לדליב או לא, זה באמת, גיא, יחד עם טל, תחליטו אם להכניס את זה, אז תכניסו את אותו דבר. אבל צריך לתת הסבר כללי על מה מהות ההצעה ומה התהליך שהולך להיות במקרה הספציפי הזה. הסבר קצר על מה שכרגע סיכמנו, שאנשים שלא יודעים מתבקשים להעיר הערות, ויש לכם פרק זמן כזה וכזה, ואחר כך תהיה הצבעה. את הצבעה אפשר יהיה לעשות בדליב. והשאלה היא גם איך מזמינים לזה אנשים מעבר לחברים, שהם אולי ירצו, אולי זה יביא אותם להיות מעורבים אצלנו בכל העם. יש מישהו שרוצה להתבטא? כן, אני רוצה, יש לי מחשבה מאוד. אני אשמח שיהיה דיון, דיון על שתי הצעות ששודר בשידור חי, רק בנושא הזה של סעיף 5, ששתי הצעות יוצגו, ויועלו שאלות, שאלות לכל הצדדים, מכל הצדדים. ואת זה... מה אתה מתכוון דיבייט, גיא? שאני אבין רגע. דיבייט, דיבייט. אני רוצה שאנשים ילמדו את זה. רגע, שנייה, שנייה, תבינו משהו. אנחנו רוצים לייצר מומנט שאנשים מבינים את זה כאילו לעומק, איך זה עובד. זה שאני אמרתי לעמוס, עמוס, תספר לאורלי את זה, כי אל תשכחו שיש לנו איזה דרך שאנחנו צריכים להכשיר, סביב התקנון הזה אנחנו צריכים להכשיר הרבה מנחי מעגלים, שיבינו מה זה אומר. אז זה נקודה מאוד קריטית, הסעיף 5 הזה הוא לא סתם נידון כל כך הרבה זמן, הוא מאוד מאוד קריטי גם, וחשוב מאוד להסביר אותו החוצה. ואני מחפש אלמנטים, שאנשים ייכנסו ויקראו ויבינו, ויבינו על מה מדובר באמת. שזה לא יהיה בסדר, בואו תקראו עכשיו עמוד וחצי ותאשרו או לא. כי אם אנשים יבינו את זה, שמה הם יכולים לעשות דרך הדבר הזה, שהם יכולים להשתתף ולהצטרף, בזה זכינו. זה חלק מאוד חשוב מהמנגנון שלנו. אז דיבייט זה לא בשביל שתעשו דיבייט באמת שתריבו. זה דרך ללמד אנשים חוצה מה זה אומר. חשוב ללמד את הסעיף הזה את כולם. אתה מבין, עמוס, למה התעקשתי ללמד את דינה ואת אורלי מה זה אומר? כי ככה זה יאפשר להם עכשיו לעלות הצעות חוק בתחום הגננות או האיסוי רגליים. לא יודע מה. אני מבין מה שאתה אומר, אבל אני לא חושב שצריכים לעשות מזה דיבייט. אם רוצים שאנשים יבינו את זה בקלות, צריכים לעשות וידאו של דקה וחצי שמסביר את זה. ושיהיה באתר וכל אחד בזמנו ייכנס. כמה אנשים ייכנסו לדיבייט הזה? רוב האנשים שאנחנו רוצים שהם יכירו את הדבר הזה, הם עוד לא אצלנו בכלל. ומעבר לזה, בעיניי דיבייט מוזיל את כל התהליך. אני לא רב עם אורי פופקו, ואני לא מתעמת מולו. זה שתי הצעות, וכל אחת יש לה את הכבוד שלה, כן? אז כלומר, לא כל הצעה... הן לא מתחרות במובן הפופוליסטי. זה באמת לעשות צחוק מהעבודה של הצוותים. אנחנו לא צריכים להתעמת אחד מול השני. גיא. גם לא, זה צריך לעשות בשכל, כן? הדיבייט, רגע, עצרו. אמרתי שהדיבייט זה דרך ללמד חומר. אז ללמד חומר זה ללמד חומר. זה דיבייט טוב. זה לא ללמד, גיא. דיבייט זה משהו אחר. אני מקבל את הנושא של שתי סרטונים, כאילו שכל אחד יעשה סרטון. לא, לא, סרטון יהיה אחרי זה על מה שיוחלט ויאושר. על הפרוצדורה שתאושר, אפשר, אם זה מאוד חשוב, אפשר יהיה להכין על זה סרטון. אני מסכים 100% עם יואב, זה לא קרקס, אתה לא צריכים לעשות מזה דיבייט. אז איך אנשים יצביעו, מטומטמים? רגע, הם לא מטומטמים, הם יקראו, גיא. אפשר לקרוא ולהבין, הם לא מטומטמים בדיוק. טוב, רגע, אני פה רוצה להיכנס ולהגיד, להסביר מה אני חושב, איך זה צריך לעשות טכנית. א', אני חושב שאנשים ילמדו תוך כדי התהליך, גם אנחנו נלמד תוך כדי התהליך, כי זו פעם ראשונה שאנחנו עושים דבר כזה. ככה, שתי ההצעות יועלו כשאלות בדליב. קישורים, אנחנו נשים את הקישורים לשתי ההצעות. שאלה הראשונה, הצעת צוות תקנון. שאלה שנייה, הצעת אורי. פה קישור.
ואז, ואפשר גם לכתוב הסבר, תיכנסו לקישור, תקראו, תכתבו הערות. אם ידעו איך לנהוג, סימפל, פשוט, למה להסתבך? זה מה שהמערכת מאפשרת לנו עכשיו. אנחנו לא יכולים להציב בתוך הדלים את כל הטקסט הזה. זה לא עובד, כבר ראינו את זה. זה עדיין דבר שצריך לסדר אותו בדלים. זה לא רק... ולכן אנחנו, זה מה שנעשה טכנית. זה לא רק... יכנסו, זה... יקראו את זה, ויצביעו. בעצם יכתבו הערות. אני יכולה להגיד משהו בבקשה? כן. אוקיי. ככה. מה שיוצא כאן זה... קודם כל, ללמוד את הרעיון של כל העם, זה דבר לא פשוט. צריך באמת להיות, במיוחד בשלב הזה, אתה צריך להיות באמת עם ראייה מופשטת מאוד גדולה, ואם אין לך אותה ואין לך סבלנות, אז תשכח בכלל מלהבין מה זה כל העם ולרצות להיות. דבר שני, מכיוון שהכל הוא עדיין מתחת לפני השטח, והכל זה במסמכים והכל רשום. להגיד לאנשים, לך לספרייה ותקרא, כשאנחנו נמצאים כרגע בשלב כזה שרוב האנשים לא אוהבים לקרוא, זה גם להוריד מעצמנו את הנטל ולהגיד, וואלה, כי אני חושב שכך הכי טוב, ולא לראות את הקהל יעד. וזה קשה. אני רוצה להגיד לך, שלי בתור בן אדם מאוד מאוד קשה לקרוא. ולהתחיל לשים לי עכשיו ספרייה שלמה, לכי תקריא כדי להבין אותנו, סלמת כל טוב, אני אלך למפלגה אחרת. כל דבר שאפשר לפשט ואפשר ליצור קומוניקציה יותר קלה ויותר מזמנת, אני בעד. כמובן שלא לעשות את זה פופוליסטי, וכמובן שלא לעשות את זה סיסמאות או דברים כאלה, אבל אם אפשר לשתף בתוך התהליך, והתהליך מעצמו כבר מלמד, ויש לנו שם כבר סרט בעיניים, ולא צריך להפנות אותנו לספרייה, ולך תקרא, ולך תקרא, ולך תקרא, אז אני מבקשת לשקול את העניין הזה שוב פעם, ולהסתכל עליו מכיוון אחר. בעיקרון את צודקת, אבל... אני עד היום לא מבינה את המסמכים, ואיך זה הולך, ואיך לכתוב, ואיך לשכתב. אין לנו שום כרגע סרטונים שיסבירו לנו, וכל רגע אני לא יכולה גם לפנות לאורלי. אורלי, תגידי, איך... אני פשוט משתגעת, אין לי מושג, ואיך לעשות את הדברים. אז אנחנו צריכים להבין שצריך לפשט את הדברים. אתם כותבים את הדברים, אתם יודעים מה קורה. אנשים מבחוץ, זה מבוך, זה אי אפשר להבין מה רוצים, איפה נמצא הדברים, ואפילו אם יש לך רצון הכי טוב להיכנס, הדרך מלאת חתחתים וקשיים שאי אפשר לגבור עליהם. אז כל דבר שאפשר לפשט ולהוציא אותו החוצה, בתמונה, בווידאו, בשיחה כמו עכשיו שהיא מוקלטת, אנחנו צריכים להודות על כך שיש את האפשרות הזאת, ולא לבטל אותה. אפשר לענות לך שנייה, דינה? משהו בעניין הזה. אני מבין את הבעייתיות, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור שכל התהליך החקיקה הוא תהליך של מסמכים, זאת אומרת, הוא לא תהליך של סרטונים. ההצבעה על הצעת חוק היא לא הצבעה על סרטון שמפשט את הדברים, אלא על חוק שהוא מאוד מדוקדק והוא מאוד מסובך, ואין מנוס מלצלול הדברים האלה בתהליך כזה. אני רוצה להגיד מילה לדינה, אני מאוד מסכים עם זה, שאנשים לא יקראו, ואני 99% מהאנשים לא יסתכלו על התקנון מעבר ל-10 שניות, אני בטוח בזה, והלקח שקיים כבר בעולם, מדיונים בהצעות חוק מורכבות, הוא שצריכים לפשט אותם ולתמצת את ההצעות החוק, ולהציג לציבור דף תמציתי ש... נותן הצעת חוק, או איזושהי החלטה,
עם יתרונות, עם חסרונות ודברים כאלה, אבל במקרה הזה של התקנון, אני לא רואה איך עושים את זה, אני חושב שאין מנוס, ולא נכין על זה וידאו, ואנחנו צריכים להתקדם עם הדבר הזה, הוא כבר נגרר יותר מדי זמן. מה שאפשר לעשות זה להכין וידאו מסביר. לא. בוידאו, להגיד לאנשים, חבר'ה, זה מסמכים, ההצעות שלנו הן מסמכים. יותר מעבר לזה, להתחיל לסרטט, לעשות אנימציות או דברים כאלה, בשביל להסביר כל סעיף וסעיף. טל הציע שאנחנו גם נכתוב הסברים, אני חושב שההסברים, איך הגענו לזה? אני חושב שההסברים יעיקו עוד יותר. עכשיו ככה, מה שאנחנו מעלים פה... רגע, אם אפשר דרור? שנייה, גיא, שנייה. ההצעה שלי אומרת, אנחנו מעלים בשתי שאלות האלה קישור כל שאלה, זה עמוד אחד, דף אחד. צריכים לקרוא שתי דקות ולחשוב. זה הכל. זה לא מגילות, זה לא ספרים, זה עמוד ועמוד. אין מה לעשות, ככה זה עובד. אני לא רואה דרך אחרת להציג את זה לציבור. אני ממש אשמח לדבר איזה דקה. דבר. כן, דבר. אני לא הייתה לי שיחה עם דינה עד עכשיו, אבל דינה אומרת משהו שאני אמרתי לכם לפני כמה זמן. יש פה איזה שתי אסכולות שנפגשות, וזה אסכולה של אלה שבאמת כותבים את התוכן ואלה שמדברים עם האנשים. ומה שדינה אומרת זה נקודת שפיל שבה אנחנו יכולים לנצח. אם נמצא דרך לפשט את הדברים ולהפוך אותם לצורה הרבה יותר מגניבה מאשר הטקסט הקטן הזה, להוציא את זה החוצה יותר מגניב, אנחנו גם נלמד את האנשים וגם נגרום שההצבעה שלהם תהיה חכמה. עכשיו, אנחנו צריכים להפוך את זה, לעשות את זה בדרך כלים פשוטים, דרך כלים שקל לנו כבר. זאת אומרת, תחשבו שהיום אנחנו מצלמים, כולם מוצאים אנגאות בשידור ישיר, אבל לפני חודשיים אף אחד לא יודע מה זה, נכון? זה נראה לכם מזוי שיהיה לנו כל כך הרבה סרטונים במהירות. אבל יש לנו היום ספריית סרטונים. עכשיו, יש כלים שאנחנו יכולים לבקש אולי שיכינו מצגת, שיואב אמר משהו נכון, אולי לא דיבייט, אבל בואו נגיד שבאיזה שידור ישיר יוצגו העמדות בשידור ישיר עם פאורפוינט, שכל צד יציג בפאורפוינט את ההצעה שלו, שיסביר את ההצעה שלו, ואז יהיה אפשרות של שאלה מהאנשים האחרים, שאלות לגבי ההצעות. ואז זה דבר שיעביר לצופים את הדבר הזה בצורה הרבה יותר חיה. וזה יהיה לנו קל, כי אנחנו עושים את זה ממילא ביום-יום. אני חושב שאיכשהו צריך לפשט את התהליך וללמד את העם. כלומר, המטרה שלנו זה גם ללמד אנשים דברים. ואנחנו רוצים שחומרים יעברו, זה הדליברציה, הדיון, להעביר מידע. ואחרי שנגמור בתחום של הדמוקרטיה, נעביר בתחום של האנרגיה והחקלאות והדיור והתחבורה הרי. אנחנו רוצים שאנשים ידברו על פתרונות ודברים חדשים וילמדו אותם ויבינו אותם. וזה לא עובד במסמכים. אנחנו צריכים למצוא איזה שפיל פוינט שפונה ומדבר ומסביר לעם בפשטות, וצריך למצוא איזה דרך כזאת. והדיבייט, זה היה נראה לי כזה, אוקיי, יאללה, דרך מגניבה ללמד איכשהו, לשלוח אנשים לוידאו. אבל זה צריך להיות דיבייט, כאילו משהו, זה לא דיבייט, אולי איזה 5 דקות הצגה, 10 דקות הצגה של כל צד, עם שאלות של הציבור. אבל צריך למצוא איזה דרך שעושה את זה גם, שמלמד את הציבור מה זה. ובמיוחד הסעיף הזה, את סעיף מספר 5, זה לא יכול להיקבר בסתם הצבעה פשוטה. גיא. כי זה הסעיף שמספר הכל. גיא, צריך למצוא איזה סיסמה טובה. הרעיון היחידי שעולה אצלי בראש, זה לעשות מזה קטע אודיו. שומעת אצלי פעמיים. קטע אודיו שירוץ והטקסט ירוץ יחד איתו, זה יקל על האנשים שמתקשים בקריאה. אני לא רואה... מה עוד אפשר לעשות מזה? הפקה של סרט, אנחנו צריכים לעשות דברים יותר חשובים ולא מצליחים עדיין. צריך לזכור גם שאנחנו בסך הכל 16 איש במפלגה כרגע או משהו בסגלון. אנחנו הרבה יותר לא, גיא, כרגע כמה משלמים משהו בסגלון הזה ואלה בעלי זכות ההצבעה. כן, יואב, אף אחד לא...
גיא, אל תקטע אותי, אל תקטע אותי, גיא, אל תקטע אותי. אתה אומר נתונים לא נכונים. בסדר, אוקיי. אנחנו צריכים לזכור שהוא מעט מאוד, ולא צריך להשקיע עכשיו פירוטכניקה בשביל מספר מצומצב של אנשים. מי שקורא ולא מבין, אנחנו כאן, אפשר לשאול, חצי מהאנשים גם ככה היו עסוקים בניסוח המסמך הזה, כן? זה כמה אנשים שצריכים לקרוא ולהבין בשלב הזה. אוקיי, אני יכולה להגיד משהו? תגידי משהו. משהו. ככה, אז קודם כל אני מציעה בכלל לרדת מהמילה הזאת דיבייט, יש לה קונוטציות מאוד שליליות, ובעצם לקחת את זה כחברותה, כיושבים וכל אחד מעלה דעתו ועושים את זה בצוותא ולומדים, וגם לומדים וגם מלמדים, איך לחיות בשלום עם דעות שונות, ואני חושבת שזה דבר מאוד חשוב, וזה לא צריך להיות דיבייט, זה יושבים בחברותה, וכל אחד עם הדעות שלו, וחיים עם זה בשלום. חבר'ה, מי שרוצה להציע הצעות, שיקח גם על עצמו לארגן את זה, כי אני לא הולך להתעסק עם זה יותר, אני מוכן מקסימום לעשות הקלטת אודיו של זה, ולהריץ את זה יחד עם הטקסט. שומעים? כן, כן. אם מישהו יש לו הצעה והוא מוכן גם לממש אותה, לעשות משהו אחר, אז שיציע. כי לדבר בסיסמאות זה קל. אני מציע כזה דבר. ההצעה תעלה לעיון הציבור, לדיון, לצורך העניין נגיד שבועיים. אם לצורך העניין אחרי שבוע, אנג עם צוות תקנון, וכל מי שקרא ולא הבין, ולא ישאל אותנו שאלות, זה הכל. מצוין. אז מקובל ההצעה של יואב, מקובלת? מבחינתי כרגע היא מקובלת, וכל הדיון שהיה עכשיו זה לאו דווקא ספציפי לנקודה הזאת, זה לפתוח את הנושא לטווח ארוך, ואני חושבת שכרגע, אני אפילו מודה ליואב שנוכל להעלות שאלות, ואני לא מורידה מעצמי את המחויבות ואת העבודה. אז יופי, בסדר גמור. חבר'ה, מישהו עוד רוצה להוסיף משהו או שהסעיף הזה סגור? אורלי, יש איזה דברים שלא סגרנו, שלא עברנו, דרור, עוד משהו שלא דיברנו? לא כל, בואו נגיד נסכם שאנחנו מקבלים את ההצעה של יואב. כן, קיבלנו. אוקיי, נעשה סבב מהיר בקטע הזה? נשאלתי אם יש מישהו שמתנגד. אני סליחה, לא שמעתי את ההצעה, אם אפשר לחזור אחריה. יואב הציע שאנחנו אחרי שבוע או 10 ימים או משהו כזה, נעשה הנג-אוט עם אפשרות של אנשים לפנות ולשאול שאלות הבהרה. לצוות. כן, לצוות התקנון. יש מישהו שמתנגד לרעיון הזה? טוב. אז הרעיון התקבל. אז צוות ההצבעות האד-הוקי יכניס את זה לתוך התהליך, הסבר על התהליך הזה. יכול להיות שזה רעיון טוב לגבי כל החלטה באמת שנעלה בעתיד לדיון. זה לא רק רעיון טוב, זה חובה. שהצוות ככה יציג את עצמו וגם ידבר על ההצעה שלו. אולי כדאי להתקן את הסעיף 5 עם הדבר הזה, עם הרעיון הזה. רגע, עמוס, יואב, אני הייתי מציע לשפר את זה, פשוט שיהיה גם, שהצוות גם יציג את ההצעה בשידור. ויסביר אותה, וידבר עליה אם רוצה. נתחיל שיחת, נראה כמה יתחברו, אם הם ירצו שנציג, נציג,
אם הם ישרצו שאלות אחרות, ישאלו, לא צריך לקבוע את זה, את כל הדברים האלה מראש סתם. תהיה שיחה, נראה מה יהיה בה. אני רוצה להזכיר לכם שרק עד 10 אנשים יכולים להשתתף בשיחה. והצוות זה כבר 3-4. כן, אז אולי גם לא חייבים כל הצוות, וגם בינינו לא היו 10 אנשים בשיחה הזאת, מילים כרגע. כן, בשלב הזה אני בטוח. רגע, אז מה אנחנו מסכמים? שבאחריות צוות ההצעות להפיק את זה? לעלות ולתת הסברים? אני לא מבינה למה אתם קוראים לזה צוות הצעות, שזה צוות הקנון, למה לא פשוט לקרוא לזה צוות הקנון? לא, צוות הצבעות. צוות הצבעות, טעות שלי. לא, זה לא צוות הצבעות. לא, ההפך, אני אומרת למה הצבעות, למה לא לקרוא לזה צוות תקנון? את האנגל צריך לעשות צוות תקנון, כי זה הצד המקצועי יותר. צוות הצבעות, אורלי, תחשבי על הדבר הזה, כלומר, אחרי שיש את הסדר הזה, איך שזה עובד, שזה יאושר פה, אז יתחילו לבוא כל מיני הצעות שונות, לעלות למערכת. ואנחנו נצטרך להעביר אותם להצבעה של אישור של כלל חברי האספה, לבנות איזה מתודה שהן, איך הן עוברות. הרעיון שלי היה שפשוט יהיה הצבעות פעם בחודש, ומחודש לחודש יתאספו כל ההצבעות שעולות להצבעה, ואז בתאריך ההצבעה יש איזו אספה כללית שמציגה את כל הדברים, שכל אחד מההצעות מוצגת על ידי החברים. ואז יש לנו גם, זה שיש לנו עכשיו, יש שבוע הצבעה אחרי זה, נכון? כלומר, שכל חודש נזניק את כל ההצעות להצבעה, פעם בחודש. אתה מדבר על שבוע דיון לפני ההצבעות, כאילו, כי יש כמה שלבים. וואי, זה מה זה מסובך, עמוס? זה לא כזה מסובך, יש לך, כמו בכל דבר אחר, מעלים הצעה, יש שלב דיון, מעלים את זה להצבעה, נכון? כן, אבל מה יקרה עכשיו אם יש לך 50 הצעות? אז המערכת אמורה לעלות לך למעלה את מה הכי על הפרק כרגע, לא? גיא, יש לזה פתרונות בתקנון, והצוות הצבעות בין היתר צריך את זה, כן? ואם יהיו 50 הצעות, אז צריך, אנשים גם לא הצביעו ל-50 הצעות, לא יקראו, כן? זה צרות של השירים, אבל זאת לא הנקודה כרגע. כן, זה נושא שאפשר לדחות את הדיון עליו, בשלב זה. כן, בואו נחזור להתמקד רק על הקטע הזה של ה... של ההצבעה על השלב הזה. אני די בטוח שלגבי המון הצעות, גם עם הזמן, אז אם מצאו הפתרונות הטכניים במערכת, לפתור את הבעיות, את העניינים האלה. היא אמורה להיות מסוגלת לטפל בדברים האלה. טוב, אני רשמתי, אם אתם, שמתי לכם קישור על המסמך שאני רושם פה בינתיים של השיחה. אז כתבתי פה, ההצעה של יואב התקבלה, צוות תקנון בשיתוף צוות הצבעות יקיים שיחות הנגאוט לשאלות ותשובות המצביעים. יחד גם, סבבה? גם אורי פופקו צריך להיות בשיחה, בהצגה על הצעות החוק. הוא יקיים שיחה משלו ואנחנו שיחה משלנו, זה לא צריך להיות באותה שיחה. זה לא דיבייט, כאמור, שיחה לכל אחת מההצעות. למה זה לא יכול להתנהל באותה שיחה? למה ש... כי זה יהיה בלגן וזה יהפוך לדיבייט. מי שמעוניין בשאלות לאורי יקיים בשיחה איתו, ומי שמעוניין בשאלות לצוות הקנון בשיחה איתם. סדר, פשוט. אפשר יהיה לעשות במקביל שתי שיחות אינגאוט. כל אחד יוכל לעבור לאיזה שיחה שהוא רוצה. זה לא יוכל להיות במקביל. זה מיותר, מיותר. למה? כי במקביל, למה במקביל? זה סתם לסבך את העניין. אולי בא להצעה, אם בא לו או לא בא לו. צריך גם לתת את המקום לאפשר לבעל ההחלטה גם להחליט איך הוא רוצה להציג אותה. אם לא מתאים לו לשבת ולדבר עם הצעה נגדית, הוא יכול להחליט את זה, זה בסדר גמור. כן, זה גם מבחינת הקהל, שהם לא יצטרכו לבחור. שיחה אחת תהיה בשבע צריך, שיחה אחת בשמונה. לא קרה כלום. מאה אחוז.
אז סגר. אז מה אנחנו אומרים? יסביר, אורי פוקו יסביר את ההצעה שלו בדרך, הוא יקיים שיחות, מה, איך? כן, גם הוא יוכל לקיים את השיחה הזאת. אם הוא רוצה, אני יודע, אבל בגדול כן. או שנכתוב פה על אורי פופקו אחריות להסביר את ה... אנחנו נציג את המתווה הזה, ואם הוא לא יבוא לשיחה, אז... צריך להציע לו את הדבר הזה, כי... בדיוק. אורי פופקו צריך לתת לו תשתיות, אני אדבר עם אורי, אני אראה מה הוא רוצה, אני צריך לעזור לאורי, כאילו אורי, למרות שזו הצעה מתחרה, צריך לעזור לו להגיש את ההצעה ולהיות מכובד בה. כלומר, זה אחד מהחבר'ה בסופו של דבר. וההצעה צריכה לעמוד, כאילו, אם הוא באמת יעמוד מאחוריה, אפשר לסדר אותה ו... זה התפקיד של צוות ההצבעות. כלומר, ואם רוצים להיפגש ביחד, בסדר, אם לא, זה גם בסדר. כל אחד יצטרך בעצם לקדם לכאורה את ההצעה שלו במצב נורמלי. כלומר, פה מתחיל איזה מחול של כל אחד מקדם את ההצעה שלו, ומי יקדם יותר חזק. אין פה מהלך של קידום ההצעה. כן, בוא ניתן לך דוגמה, עמוס. אני עכשיו מתיישב עם אורי, כי הבטחתי לו שאני אעזור לו בהצעה שלו, כבר כמה פעמים אמרתי את זה, ואני כאילו כל פעם דוחה את הדבר, כי אין לי זמן. ואנחנו כותבים הצעה בת זונה שיכולה להתחרות בהצעה שלכם, ואני מתחיל להפציץ את זה, את כולם, חבר'ה, זו הצעה טובה יותר, זו הצעה יותר טובה. אני עושה 5 סרטונים, לא אחד שאתם מסרבים לעשות. מי ינצח? אני רוצה לראות אותך עושה 5 סרטונים. מי ינצח? הילרי או קרוב? די, אז תעשה 5 סרטונים, זה בסדר גמור. לא, אני אומר את זה ברמת אחור. אני מבין, מי שזה חשוב לו, ברגע שיהיו נושאים חשובים, מהותיים, שמנבאים יצרים, אז אם יהיו כמה קבוצות עם כמה הצעות, כל קבוצה באופן טבעי תדחוף את ההצעה שלה. בלובי, בטלוויזיה, לא יודע במה. זה יותר גדול. אבל זה לא רלוונטי לעכשיו, בחייכם. כן, אני מלא סוגיה. אני רשמתי. גיא, זה לא סוגיה רלוונטית כרגע, בואו נתקדם. אני רשמתי, גיא וצוות ההצבעות יעזרו לאורי פופקו בהסברת וקידום ההצעה שלו. נמשיך להתקדם. מה עוד? כן. הלאה. שקט. מתי צוות ההצבעות מתכוון להודיע לנו על הקבועי זמן? מתי מעלים את ההצעה? בואו נתחיל מזה. את ההצעות. זה מה שאני שואל. אז זה כבר קטע של צוות ההצבעות, יותר. אני כבר הלכתי לאיבוד במבוך פה. זמן למה? באמת, אני כבר לא מבינה על מה מדובר. אנחנו עכשיו מדברים. אוקיי, אני אעזור לך. אנחנו עכשיו אחרי... טוב, בסדר. אחרי שסיימנו את הקטע הזה של העברות והסברים, עכשיו השאלה היא, מתי? כלומר, אנחנו מתכוונים לתאריך. מתי לתאריך שעד אליו אפשר יהיה להתארגן, אם צריך, גם דרך, גם במערכת הדלים, מתי, באיזה תאריך, מעלים את זה לאוויר, מעלים את ההצעות לאוויר. זאת השאלה, נכון? כן, בואו נקבע, כבר זמן. בגדול, זה צוות ההצבעות, אמור להחליט עם הצוות המקצועי, שזה הפעם זה אנחנו. וזה מה שאנחנו עושים עכשיו בעצם. כן, הוא אמור להחליט לכמה זמן, אבל צריך לעלות בשלב מסוים. טוב, אוקיי. נא לפתוח יומנים. כן. אבל עכשיו לא דחינו את התהליך, עכשיו לא דחינו את התהליך בזה שאתם צריכים להציג את זה, כאילו? זה לא דחינו? לא, זה חלק מהתהליך. קודם כל מעלים. קודם כל מעלים את זה. הדליב מוכנה לזה? הוא לא אמר שהוא צריך עוד לעבוד עליה בצוות תיאום?
זהו, שהוא היה צריך לתת לנו תשובות פה היום. ועוד אותו, בינינו. אני אנסה לתפוס אותו בטלפון. אם ככה. אתם, אוקיי, יש רעיונות? כן, הייתי מציע בשביל שזה יהיה פשוט לאורלי. קודם כל, לפתוח לה מסמך של הוצאת הצעה, ואז יש עוד התהליך, שלב א', מכניסים את זה לשבועיים, להערות הציבור, שלב ב', יש ככה, שלב ג', ככה, ותזמנים גם השלבים. ושיהיה לה פשוט מול העיניים, שיהיה לה שלב א', ב', ג', ד', לכולנו. זה לא כמו הוראות הפעלה למשחק, ואולי כדאי שנשחק את המשחק הזה ונראה איך הוא עובד אפילו על סתם משהו, בשביל להחליט החלטות. כאילו כל התקנון הזה זה כמו הוראות הפעלה של איך הכל עובד, נכון? נכון. טל עוד מעט מתחבר, אז נוכל גם ללבן איתו את העניינים. מעולה, ממה שאני קוראת בפרוטוקול של צוות תיאור, הוא אמר שרק עוד חודשיים נראה לו שיהיה את הגרסה המשופרת. אבל אפשר למצוא את הבאגים של העריכה. כמו שדרור הציע. אז אוקיי, אז אפשר אולי לפרק את זה, חבל לחכות חודשיים, זה ברור. נחכה רגע שהוא יעלה, ואז הוא ייתן לנו את התשובות. חבר'ה, אם אי אפשר יהיה להצביע בדיליב, אז אפשר להצביע בלי דיליב, זה סך הכל 16 איש מצביעים. לא צריך למצוא את מזה סיפור. לא צריך לעכב אותנו. אוקיי. אני פשוט לא שמעתי מה דיברתם, כי הייתי, הלכתי לחדר השני לדבר עם טל. אז מה אמרתם בינתיים? נעשה את המועד או משהו? אני מציע שזה יפורסם בתחילת שבוע הבא, ותחליטו כמה זמן, ונותנים לאנשים, ואחר כך נעשה תיקונים והצבעה. טוב, אני מציע שבינתיים נעזוב רגע את הקטע של התאריך עד שטל יעלה, ונבהיר עוד כמה דברים שפה כתובים בהצעה הזאת. אוקיי, את בסדר? אורלי, שלב א', יודעת מה שלב א', אורלי? נו. להוציא ידיעה בקרוב, שבקרוב יעלה את להצבעה על הנושא הראשון, שידבר על איך מעלים הצעות והצבעות. לכל מי שמעוניין כבר יצטרף להצבעות הראשונות, אנא ירשמו ויתפקדו. אז זה השלב הראשון שצריך להיות. יש הרבה חבר'ה שלא יתפקדו. כאילו זה פחות או יותר הנושא הכי פחות סקסי שיכול לעלות להצעה אי פעם, נראה לי הקטע הזה של התקנה. נהפוך אותו לסקסי. כן, אבל זה סקסי כבר על הזמן. בלי שאנחנו מעבירים את זה, אורלי, אנחנו לא יכולים להתקדם. זה סקסי חבל על הזמן. טוב, אז טל עכשיו אומר לי שהוא לא יוכל להגיע. טוב, בסדר. בסדר, אז אנחנו כאילו נכנסים עכשיו לנסיעת סרק, אם ככה, לפי דעתי. לא, לא, מה, אמרנו שלא נחכה לדליל. יש לי הצעה, שצוות הצבעות
במהלך השבוע הקרוב יתכנס, ידון גם על הנושא הטכני, גם על קבועי הזמן, ובשבוע הבא יגיד לנו את כל הפתרונות ונעלה את זה להתחיל בתהליך. יש איזו סיבה למה אי אפשר לקבוע שמעלים את זה בתחילת שבוע הבא, עם דליב או בלי דליב? למה עוד דיונים? תן לצוות הצבעות, כולל תל... זה המנדט שלהם, עמוס. נתנו להם אותו. אחד לדבר עליו, ובשבוע הבא יגידו לנו את כל התהליך. צוות הצבעות, זה צריך להחליט שהוא רוצה לקחת את המשימה גם. כבר לקח אתמול, גיא. אורלי? אני לא מבינה למה אתם צריכים אותנו, לא יכולתם להחליט לבד מתי להעלות את זה וזהו, אני לא מבינה את הקטע. למה אתם... רגע, אני אסביר לך, לצוות מקצועי שעובד על הצעה מסוימת יש אינטרס. אם הוא רוצה שתעבור בלי בחינה, הוא יגיד שהזמן יהיה יומיים. אם הוא רוצה למסמס הצעה של מישהו, הוא יכול גם. לכן זה צריך להיות מישהו אחר, בלתי תלוי. אובייקטיביות, אוקיי. בדיוק. בינארי למשל. כאילו צוות הצבעות צריך לתת את הבמה לכל המתחרים כמו שצריך. טוב, הוא גם צריך לחשוב באמת מה הזמן הנכון לכל הצעה והצעה. הוא צריך לחשוב... נכון, ואיך מתזמנים את הכל. בדיוק. טוב, סיכמנו? אני רשמתי, כן. צוות הצבעות תתכנס לדיון בתהליך ויתאם תאריך להעלות את ההצעות. אוקיי. גם אם אתם רוצים להתכנס בשבוע הבא, או שהוא יקבע לבד מתי הוא מתכנס, הוא מקדם הערה. אין להם דדליין עד לישיבת צוות אום הקרובה, ובישיבת צוות התאום הם יציגו לנו, אם אפשר. אני חושבת שאולי אפשר לפגוש את טל בסדנה לידע ציבורי בימי שני, זה היום היחידי שאני יודעת שהוא פנוי לעשות דברים. תדברי איתו, אז זה המנדט שלכם. זה כבר בעיניכם. אוקיי. אני פשוט חושב שכדאי שגם כל צוות התאום, וגם ככה אנחנו פחות או יותר כולנו זה צוות תאום, כן? אז בשיחה ביום שלישי הקרוב, כולל טל, שהוא גם בצוות וכולם, פשוט נציג את זה ואיך זה יתבצע, ונתחיל בתהליך. בסדר. לי נראה שנספיק. דינה, מה את אומרת? בסדר גמור. מעולה. אם אתם רוצים להוציא לנו איזה 3 דקות לסרטון של הסבר על הדבר הזה, תגידו לנו ונעלה את זה לאתר. אני אנסה לך עם משהו קטן, אודיו עם הטקסט. זה לא סרטון בדיוק, זה סרטון טקסט. אוקיי. מנחה, אייקה? חבר'ה, סיכמנו, אפשר לסגור? כן. יש משחק כבר רבע ראשון, כבר עד שם. הבנתי איפה המנחה, אוקיי. בסדר, עמוס, מכבי מפסידה. כרגיל, כן. כבר, רק התחיל, תהיה קצת אופטימי. לא, זה כבר חצי שעה. כבר חצי שעה. טוב, עוד פעם, מה גיא, מה אתה אמרת לגבי הסרטונים וזה? עמוס לקח על עצמו, זה בסדר. אני אחי... מה? אני אחי משהו. אני אשמח לשים באתר סרטון על ההצעות, כלומר, אם נעלה לאתר עמוד של הצעות הבאות, ונשים את ההצעות, איזה פרומו להצעות של אנשים כאן צריכים לקרוא. זה כבר יותר קטע של צוות תקשורת, לא? מה? אני אומר, זה כבר יותר קטע של צוות תקשורת. כן, אבל צוות תקשורת מסביר בשבילכם את ההצגת ההצעה. אם אתם רוצים להסביר אותה בווידאו, כאילו, תביא לנו איזה וידאו ונעלה אותו. עמוס לקח את זה על עצמו, דרור. בסדר, אוקיי. אבל אני אומר
צריך לקחת בחשבון, שלא כולם יודעים בעתיד, לא כולם ידעו איך לעשות את הסרטונים האלה. הם יצטרכו תמיכה ועזרה. אוקיי. טוב, זה לא שייך. כן. אני רוצה להעיר הערה, שכדאי שתחשבו עליה בתקנון, בסעיף הזה. כלומר, יש פה פרצה, מה שדיברתי עליה קודם, יש פה פרצה שיכולה להווה דרך מרקטינג חזק את כל התוצאות כל הזמן. וצריך לחשוב על זה בתקנון. יואב, אתה מבין למה אני מתכוון? אני מבין, בעיניי זאת לא פרצה וזאת לא בעיה. כן. מה חושב? מה הפרצה פה? הפרצה פה שהנה, כאילו, בוא נגיד שעכשיו יש כמה, 16 איש ששילמו באספה, ויש, נגיד עוד איזה 20-25 איש שלא שילמו כי לא היו, שהם רוצים לשלם. שהם שמה, שהם נתנים לגמרי. 50 איש בסך הכל, 50 איש בסך הכל. בוא נגיד שעבדתם, הצוות הזה עבד, כי הוא עשה עבודת קודש פה. עבודה ממש טובה. ובמהירות בא עכשיו צוות אחר ועושה איזה כמה סרטונים, גימיקים מגניבים כאלה, וגונב את ההצגה. גונב את ההצגה וגם מביא הצעה לא טובה בזכות הגימיק. זה פרצה. קיים, מי שרוצה שההצעה שלו יעבור, שיעבוד עליה. שלא יתעצל ויכין סרטונים, וגם בלי שום קשר. אני סומך על הציבור שלא רק סרטונים, אלא הוא גם יקרא. רוצה שההצעה שלו יעבור, לא יכול פשוט סתם לשחרר אותה למערכת. הוא צריך לעבוד, לשכנע את הציבור. זה הלפבט בפוליטיקה, זה לא בעיה. ככה זה פוליטיקה. אני לא יודע, אין לי פתרון לזה, אין לי מחשבה על זה, אני סתם אמרתי משהו שם, אני אסתכל על הדבר הזה ואני אומר, יש פה איזה חור שאני אחשוב, אני רוצה לחשוב על זה גם כן. זה בדיוק הבעיה שקורית במשאלי ים, כשהכסף הגדול מתחיל שם לעבוד, כי יש אינטרסים בדברים, ומתלבטים בזה, ללא ספק. הצעה שקודם דיברתי עליה, של אורגון, ממנה לקחתי את זה, היא בדיוק באה להתמודד עם הנקודה הזאת. כרגע זה לא רלוונטי לנו. זה מחשבה שצריכה להיות פה, כלומר, מה נכון פה? שצריכים לחשוב על זה, זה מה שאני אומר, זה נושא לדיון מעניין לדעתי. ההתנגדות הגדולה ביותר שיש לי בכלל לנושא משאלי העם, זה בגלל הבעיה הזאת שכסף גדול משפיע חזק מאוד. כן, כלומר, הוצאות יכולות להיות מתקבל. כן, זה או כסף גדול או רטוריקה נכונה. מי שיש לו כוח שכנוע יותר גדול. אבל אני פה מאמין שהציבור שלנו הוא לא ציבור מטומטם, והוא לא ציבור טיפש, והוא יודע במה הדברים אמורים, ויודע לקרוא את העניינים האלה, ויודע להחליט באופן עצמאי ומושכל. אל תאמין, אל תאמין. הציבור שלנו הוא ציבור שאוהב מהיר, פלאשים, עלבות ודברים מגניבים. הוא לא אוהב מסמכים ארוכים, שהוא רואה מסמך ארוך, הוא בורח. חברים, זה לא דיון לעכשיו, זה דיון לפעם אחרת. דיון המשך. חבר'ה, לילה טוב, אני צריך לנתק פה. לילה טוב, לילה לכולם. לילה טוב. ביי, לילה טוב. דינה. כן. אל תלכי, דינה. דרור, תפסיק את השידורה. כן, רגע, אני... ותבואו ותצטרפו למפלגה, אנחנו כל פעם שוכחים להגיד את זה בסוף. בואו אלינו. בואו אלינו, כל מי שרואה. זה כיף פה וזה נעים. וחמודים. יאון. תודה רבה לכל מי שיאזין ויאזין, תצטרפו אלינו. דרור, היום... בשמחה ובכיף. דרור, היום... אנחנו פה לשם אתכם.